הגענו לעמידת כתפיים, סלמבה סרבנגסנה. אם סלמבה שירשסנה נחשבת למלך של התנוחות, סלמבה סרבנגסנה היא מלכת התנוחות. היא תנוחה נהדרת, היא טובה בבעיות במערכת העיכול, לחיזוק המערכת החיסונית, היא מאוד מומלצת אחרי מחלה עם חום. אני לא אכנס לכל הנפלאות עליה, בלייטון יוגה רשום עליה די הרבה מידע. אני מזכירה שלא עושים אותה במחזור, לא עושים אותה בלחץ תוכיני, אם יש לחץ דם גבוה, וגם לא עושים אותה אם יש בעיות בעורף. אתם זוכרים אלה עם הבעיות בעורף או עניינים בבלוטת התריס, שאנחנו עושים את זה עם כיסא, עם תמיכה אחרת של בולסטר לאחורי העורף. צריך 3 עד 5-6 סמיכות בשביל להרים את הכתפיים. זה באמת רק תזכורת למי שמתרגל את זה. אם אתם לא בטוחים, אז תחכו עד שאני אחזור. אני מזכירה שהווידאוים האלה נעשו לתלמידים שלי. אם במקרה זה יתגלגל למישהו אחר, הווידאו הזה בהחלט לא מחליף הגעה למורה לאיינגר שילמד אתכם ויפקח עליכם כמו שצריך. אז סלמבה סרבנגסנה. הכנתי סמיכה גם לאחורי העורף, כי אנחנו רוצים שהחוליות של העורף תתארכנה לכיוון כתר הראש. והסטיקי מאט לפעמים מדביק את האור של העורף ולא מאפשר את השחרור הזה של הגב. אז שימו לב. אפשר להציב בולסטר לאגן, שיהיה קל יותר להניף את האגן. תורידו משקפיים במידה ויש לכם, וגם תסירו קוקו אם יש לכם מאחורי הראש. תראו שאתם 2 אצבעות מהקצה של הסמיכות. ובתמיכת הידיים תעבירו את הרגליים לעבר הראש. אפשר ממש לעבוד דינמי על החלק הזה, פשוט המעברים מהמצב של ההכנה להלאסנה, תנוחת המחרישה. מי שלא מתורגל, ישמור פיסוק בין הרגליים, שלבו את הידיים, בהתחלה שלבו הגודלים, יתחו את הזרועות, תרימו את הכתף השמאלית וגלגלו אותה אל הרצפה. תרימו את הכתף הימנית וגלגלו גם אותה אל הרצפה. תחליפו את השליבה של הגודלים ופשוט תחזרו על הפעולה. הרצון שלנו זה לא להיות על אחורי הכתף, אלא על רכס הכתף. תעשו את זה שוב כשאתם משלבים את אצבעות הידיים, שהעבודה תהיה לא רק של העצמות, אלא גם של השרירים. ורק אז תביאו את הרגליים ביחד, תנעצו את המרפקים אל הרצפה, ושימו את הידיים, תצמידו את האגודל ואת האצבע המורה במעלה הגב לכיוון הרצפה, לחצו כנגד הגב, ואז תצמידו את כל כף היד מבלי לאפשר לאגודל ולאצבע המורה לתורמים. בואו נעשה את זה שוב. תצמידו את האגודל ואת האצבע המורה, ואז תדביקו את כל כף היד, תרגישו שאתם מרימים את האור של הגב לעבר הישבנים, לעבר התקרה. תמשיכו לגלגל את הכתפיים לכיוון הזרועות והמרפקים. תנעצו את המרפקים ברצפה, ותרימו את הרגל הימנית למעלה. תרימו אותה מהירך הפנימית ותורידו. תעשו את אותו דבר עם הרגל השנייה. תניפו, תהדקו את הירך של הרגל השמאלית לאחור, ותרימו מהרגל הפנימית, מהירך הפנימית, ותחזרו. אתם יכולים בשלב הראשון רק להתאמן על הפעולה הזאת. אחרי שתעשו את זה מספר פעמים, תביאו את 2 הרגליים למעלה, לסלמבה סרבנגסנה. תרימו את העקבים בשביל להרים את הרגל האחורית. סובבו את הירכיים הקדמיות פנימה, והדקו את הירכיים הקדמיות לאחור, וקחו את אצן הזנב קדימה. במהלך התנוחה רצוי לפתוח את הרגליים, לקחת את אצן הזנב קדימה, ירכיים אחורה, ואז להביא את הרגליים ביחד. גם כדאי לאורך התנוחה, שוב, להרים את הידיים במעלה עמוד השדרה, כי התנוחה זקוקה לתחזוק, לאורכה. עכשיו אנחנו בסלמבה סרבנגסנה. אתם תישארו קצת. אני רוצה להראות לכם את ההמשך, ואתם מוזמנים לעשות את זה לטווחים הולכים וגדלים. אתם תרדו עם רגל אחת ותוסיפו את הרגל השנייה. אחרי שתתקדמו, אגב, אתם מוזמנים לרדת עם 2 רגליים להלאסנה, תנוחת המחרישה. משלבים את האצבעות מאחורי הגב, מותחים את הידיים
לכיוון הקיר שמאחוריכם, ובמקביל לוקחים את האגן לכיוון כפות הרגליים. אז יש לנו כאן שתי תנועות מקבילות והפוכות, מנוגדות. את הכתפיים אתם מגלגלים לכיוון הזרועות וכפות הידיים, ואת הישבנים אתם לוקחים לעבר העקבים. זאת תנוחת המחרשה. אנחנו נעשה גם פרשווה בהלאסנה. ניקח את הרגליים הצידה בהלאסנה. אתם לשם כך יכולים לשים את יש הרבה צורות עם הידיים שאפשר לעבוד איתם. אנחנו נעשה את האופציה הזאת. נניח את הידיים כנגד הגב, ונצעד בצעדים קטנים עם הרגליים ימינה, נשמור במיוחד את היד הימנית כנגד השכמה הימנית, נהדק את הירכיים הקדמיות, וניקח את הרגל השמאלית עד שהיא תהיה בקו עם כף הרגל הימנית. שמתם לב גם בפרשווה בדנדסנה וגם בג'קרה פריוואטנאסנה שהעקב של הרגל השמאלית צריך לבוא אל העקב של הרגל הימנית. במקביל את העקב של הרגל הימנית תחזירו אל האגן. בשאיפה תחזרו להלאסנה. צד שני, תצעדו בצעדים קטנים עם הרגליים שמאלה. את האגן הימני תביאו אל העקב הימני. את העקב השמאלי תחזירו אל האגן. תביאו את העקבים ביחד, את הבעונות ביחד. אתם בפרשווה הלאסנה לשמאל. בשאיפה תחזרו. כמובן מומלץ לעשות את זה מספר פעמים, אבל בגלל שכל אחד יעשה את זה בטווחים אחרים, אז אני לא אמשיך. סופטה קונאסנה. שימו את כפות הידיים מתחת לכפות הרגליים, או שתאחזו עם שלושת האצבעות, עם האגודל, עם האצבע המורה והאמה את הבוהן. שימו את כפות הרגליים על כפות הידיים, ישרו את הרגליים, הדקו את הירכיים הקדמיות לכיוון התקרה, תרימו את הירכיים רחוק מהפנים, תביאו את הישבנים אל העקבים, רקחו את הגרון, שחררו את הלשון, תנו לכו להיות העורף להתארך לכיוון קודקוד הראש, אתם סופטה קונאסנה. ליציאה תביאו את הרגליים ביחד, תמכו עם הידיים את הישבנים, רדו לאט לאט, ובסוף מלתמוך את הישבנים תנו התנגדות כנגד הרצפה בשביל שתרדו לאט ובזהירות. כעת אפשר אחד מהשניים, או להרים את הראש על השמיכות, או לגלגל את הכתפיים עד שהן תיגענה ברצפה, וניכנס למיני סטובדה. אני קצת קרובה לקיר, אז אני לא יכולה ליישר את הרגליים. משם אפשר להמשיך לסופטה באדה קונאסנה וסופטה סווסטיקאסנה, עמוד השדרה לכל אורכו על הרצפה, הידיים בזווית שבין 40 ל-60 מעלות, פנים כף היד אל התקרה, הגודלים אל הרצפה, כפות הרגליים ביחד, ברכיים לצדדים. אפשר לעשות אותו דבר גם בסווסטיקאסנה. סווסטיקאסנה היא נוחה לא סימטרית, לכן חשוב גם לעשות סווסטיקאסנה אחר כך בשילוב ההפוך. וזהו, זה סרבנגסנה. אתם מוזמנים להעריך את המשך שהייה שלכם ולהתראות בווידאו הבא.